ששת הימים, מפי פלוגה וב בגדוד 95. אנחנו התחלנו את המלחמה כפי שמשה דיבר. ביום שני עלינו על זחלים בכביש שעולה לירושלים, והפלוגה שלנו נכנסה למעלה, לאזור מעלה החמישה. ומשם, יום שני בלילה, שומעים יותר טוב? ביידיש, אתה יודע מה צריך לדבר? רצי דיברנט. שומעים? יותר טוב? אתה יכול לשים את זה על הצבא? לא צריך, זה לא נורא. דיברת על זה? לא. עכשיו. שומעים יותר טוב? לא, שומעים יותר טוב. לא, רגע, רגע, עוד לא כיוונו אותו. שומעים יותר טוב? לא. אתה לא בחורה נכון. לא, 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 לא אפילו. אוקיי. אז אנחנו, הגדוד התאחד ביום שלישי בבוקר באזור בית חנניה, ואחר כך היה הקרב לאזור תל פול. ברגע מסוים הגדוד נפרד לכמה כוחות. אנחנו הגענו לגבעת המפטר, אני עם הפלוגה שלי ואיתן, ששמעתם את השם כמה פעמים. בלילה, בלילה של יום שלישי, הכוחות נפרדו בגלל שהייתה הרבה תנועה בשטח ודרגים נכנסו בין הטנקים. ואז איתן מרוקפלר, מרוקפלר איפה שהיינו, פעל באזור המערבי, ואני חזרתי לנקודת חניון לילה שהייתה באזור, שהייתה באזור של המרכז של המשטרה. שם היה שטח פתוח ושם נשארו הטנקים. ביום רביעי בבוקר היו דיונים בממשלה כן לתקוף, לא לתקוף. בסביבות 10 בבוקר, 9, קיבלתי פקודה לעלות עם חטיבה 66 של הצנחנים, לעלות להר הצופים, ואנחנו עלינו להר הצופים בצד הצפוני, בצד הצפוני, כאשר איפה שנסענו פחות או יותר, עלינו עם הטנקים למעלה להר הצופים, לא לאוגוסטה ויקטוריה. אנחנו עלינו למעלה להר הצופים כדי לתקוף את אוגוסטה שנמצאת במזרח. עכשיו, מה שאתם רואים פה אחורה זה הר הצופים. השטח הזה שאנחנו עומדים עליו היה שטח ההפקר, והשטח הזה כמו שטח פתוח, שטח בור, שהיה ממוקש כדי להגן על הר הצופים. והשטח היה עד האזור הזה, פה שאתם רואים את הכיכר, והחורשה, זה הייתה התחלת החורשה של אוגוסטה ויקטוריה. והפקודה הייתה לכבוש את כל השטח הזה ולהגיע לאוגוסטה ויקטוריה, ולחבור עם כוחות שהיו צריכים להגיע מלמטה, איפה שהיינו, איפה שהיה האוטובוס. אני הגעתי עם הטנקים למעלה, נפרסנו. הגדוד של הצנחנים היה משמאלי בתוך החפירות שהיו בחורשות, ממש באזור הזה. כל האזור הזה יותר גבוה, לא היו בתים, היה פשוט שטח הפקר ממוקש. נפרסנו עם הטנקים ונתתי פקודה לתקוף באש בהתחלה את כל האזור הזה שהיו פה עמדות של הירדנים, ואחריהם החורשה ואוגוסטה ויקטוריה. אחרי שעשינו מכת אש, לא הייתה תגובה כבדה של אש נגדית, ונתתי פקודה לנוע עם הטנקים. נפרסנו, היינו שבעה טנקים, נפרסנו שלושה ראשונים, ואחרינו עוד ארבע. אני עליתי על מוקש, הטנק שלי עלה על מוקש,
ובצד שמאל חלק גדול מהמזכור, מהמערכת הסע של הטנק, אף שמאלה והעיף את הצנחנים שהיו בצד שמאל לתעלות. והזחל נפרס ורץ קדימה. מוקש שלנו. מוקש שלנו. אני נתתי פקודה לטנק שהיה לפניי לעצור, ובגלל שאמרו לנו שיש מוקשים, אסור, נתתי פקודה לא ללכת בשום אופן על השטח הפתוח, אלא אם כן רק אם יש קולי, קולי של זחל או על זחל. ואני רצתי על הקולי של הזחל, עליתי על הטנק שהיה לפניי, והמשכנו בהסתערות. עוד שני טנקים ממש באזור הזה עלו על מוקשים. אנחנו הגענו לאזור הזה, ממש הכביש הזה, הגענו לאזור הזה והמשכנו, עברנו את החורשות ופנינו ימינה לאזור שחיפה על העיר העתיקה. באותו זמן שאנחנו עניינו פה את המלחמה הקטנה הזאת, היה הסיפור של שער הריות, ממש באותו זמן. ואחרי שנגמר שמה, בעצם כבר לא היה צורך לעלות עם הטנקים שהיו באזור ההוא, כי זה בעצם היה הסוף, שהגיעו לכותל, בעצם נגמרה המלחמה פה באזור הזה, ואנחנו נשארנו, אנחנו ניסע עם האוטובוס, אני אציין לכם בדיוק איפה עמדנו עם הטנקים, נשארנו שם עד אחרי הצהריים, ואחרי הצהריים חטיבת ירושלים קיבלה פקודה לנוע דרומה, לרדת למערת המכפלה, ואנחנו היינו הטנקים שהיינו הראשונים, ובעצם נענו לפני חטיבת ירושלים, הגענו למערת המכפלה, כל התמונות שאתם רואים את גורן, זיכרונו לברכה, תולה שם את הדגל ומצפצף, 2 מטר ממנו אנחנו עמדנו וחיכינו שזה ייגמר, והמשכנו על הדרומה. כל השרשרות. מה? הכל השרשרות. הכל שרשרות. נסענו. איזה תנקים זה היה? שרמנים. M50. שרמנים. לא הייתה שום התנגדות מעיסאוויה? לא הייתה שום התנגדות שיש מעיסאוויה? לא. איזה שרמנים? M50? M50. ובדרך דרומה עד סמואה, בדרך היו הרבה מאוד טנקים שוטים של הירדנים, שהם פשוט עזבו אותם מזוודים עם הכל וברחו. ובעצם הייתה איזו תנועה מנהלתית, דרומה עד סמואה. בסמואה העסק נגמר, ואז הפלוגה שלי, פלוגה וב, חזרה לגוש עציון. בעצם בגוש עציון התמקמנו, ובזה נגמרה המלחמה שלנו, של הטנקים, בכל הסיפור של ששת הימים. זה הסיפור שלנו. אם יש שאלות... שאלה. לגבי הנושא האזור הזה, אמרת שהכל היה ממוקש. קיבלתם איזושהי מפה או משהו? תראה, יש מישהו באחד הספרים, נכתבו לא מעט ספרים, עכשיו יצא עוד ספר, 67 מלחמה ירושלים, של אפשטיין אחד, מאוד מאוד מעניין וממצא. אז היה מישהו, ואני אתמול בערב, בלילה, הכנתי את עצמי קצת, אז אמר שהוא אמר לטנקיסטים שזה מסומן. אבל שאתה מגיע עם הטנקים, והצנחנים בצד שמאל, ואתה במלחמה, ואתה צריך לראות ולכבוש, אתה מתחיל לחפש סימון של מוקשים. חוץ מזה, מוקשי נעל הם לא בעיה לטנקים. ולא ידענו שיש גם מוקשים אנטי-טנקים. בעצם במלחמת ששת הימים, זה היה פעם ראשונה שטנקים נלחמו בירושלים. לפני זה לא נלחמו טנקים בירושלים. זאת אומרת, זה לא הטריד אותי בכלל. אבל מה שכן עזבתי את החיילים, לא לרוץ על הקרקע החשופה. או על קולי או על הזחל, אם הוא נפרס. צי של השייח עבדל עזיז, עברתם בשייח עבדל עזיז, מאיפה התחלתם בעצם? אנחנו, הפלוגה שלי לא. הפלוגה שלי לא. אבל ביום שלישי, הגדוד 95, גם תפס את נבי סמואל. כל האזור הזה כולל תל אל פול, כולל התקלות עם פטונים שהיו, היה ביום שלישי. ואנחנו הגענו למפטר, ואני זוכר עד היום שלא הבנתי מה הבניינים האלה. איפה היו ההתקלויות שלהם? בתל אל פול.
תל אל פול הייתה, כי היו ירדנים בשם. היו ירדנים, היו טנקים. אבל בסופו של דבר זה לא היה איזה קרב נוראי כמו שהיה בסיני. אבל היו הרבה נפגעים והיו יריות. מלחמה. למשל, הייתה יחידה של שריוניות שניסו. דוכיפה. אבל פה היה ריכוך של בוטו על זה, יש תמונה פרסומת של בוטו. נכון, היו מטסים בבוקר, נכון. אבל כל זה גרם לירדנים לברוח. בגבעת התחמושת, אם היה טנק אחד, לא היה צריך שום דבר. אבל זה מה שהיה. זה בלילה גם, זה דבר משהו. קרב נורא. הקרב בגבעת התחמושת הוכרע כשהגיעו שני טנקים מאחור. זה הכריע את הקרב בגבעת התחמושת. עוד שאלות, חבר'ה? לא הבונקר הגדול. איך זה נראה אז? היום יש פה כבישים והכל. איך זה היה אז? כמו שאתה רואה, שטח בור. בור לגמרי. בור לגמרי. אין כבישים, אין כלום. שום דבר, שטח. שטח בור. בין הר הצופים, עכשיו, בהר הצופים לא היו כל המבנים האלה. זאת, אז אני שואל על זה. היו שם, היה המבנה של הדסה היה. הוא היה. בצד ימין למטה היה אמפיתיאטרון. אמפיתיאטרון. הוא פונה מזרח. אמפיתיאטרון נמצא בהמשך הכביש הזה. זה היה הדסה, והיו למעלה עוד שני בניינים. סתו. אם היה שם קבר של קבר ניקנור, מה שנקרא פינס ו פינסקר ו נו פוזישקין, כן, שיהיה לשחק רמי. אז זה מה שהיה פה, והתנועה לא הייתה בכביש שבאנו, אלא לפי מה שאמרה מספר היה בכלל ממזרח, יותר ממזרח. וגם בסך הכל הר הצופים היו הרבה חורשות, הרבה עצים, כי גם נטעו כדי ליצור איזשהו נגד מטוסים או דברים כאלה. זה גם היה אדמת קק"ל. והיו תעלות קשר, והצנחנים היו בתעלות הקשר, ואנחנו היינו בטנקים ממש בחלק העליון של ההר, והשטח היה שטח בור, שטח פתוח, שמתרחנו מטנקים ונסענו. וכל הסיפור הזה הגיע עד החורשה שאתם רואים שם. כשעליתם על ההר, הגעתם לשטח שהיה שלנו. נכון. חברתם או היה לכם איזשהו קשר עם האנשים שהיו פה? אנחנו היינו מאחורי הצנחנים. אוקיי. לא חיברו אותנו, לא אמרו לנו שום דבר על מי שישנו בהר. אני גם לא יודע מה היה ומי היה. אבל בסך הכל, גם כשהגענו למעלה להר, לא חטפנו אש תופת או משהו מפה. לא חטפנו. עכשיו, כשהם ראו את הטנקים, הם כבר הבינו מה הולך לקרות, ולפי דעתי זו סיבה שהם כבר בקרו. כשהם ראו את הטנקים, הם לא התמודדים. עכשיו, הייתה ידיעה שעולים בטונים, אבל הם לא הגיעו. לא, רגע. חלק מהפטונים הגיעו לאזור תל אל פול. חלק הגיעו לתל אל פול. כן, זה היה ביום השני של המלחמה. אנחנו מדברים פה על היום השלישי של המלחמה, יום רביעי. אוקיי. שזה היום שבעצם מכריע את הלחימה בירושלים. ויש טענה, לא יודע אם היא נכונה, שהירדנים קיבלו פקודת נסיגה מירושלים. פקודה שהמקור שלה היה בקהיר בכלל, לא באמן. כי המלך חוסיין לא היה מוציא מילים כאלה מהפה. זה זכות הקיום של בית המלוכה ההאשמי, זה שם השריף של חרם א-שריף. הם המגינים של הר הבית. זה זכות הקיום שלהם בעולם המוסלמי. איתן, רציתי לשאול... עמרם. אתה דיברת על זה שנסענו מפה לסמואה כאילו פרנג'י כזה, אבל לא נתקלתם בשום התנגדות באזור של בית לחם? נסיעה מנהלתית עם הטנקים. שום התנגדות בבית לחם? לא הייתה שום התנגדות. ההפך, אני זוכר שראיתי שלושה צנטוריונים עומדים על איזה יעד, אז קפצתי לראות אם יש מישהו שם בפנים. הם פשוט ברחו.
אתה נסעת בעצם עם ארבעה טנקים. אני נסעתי עם... אתה הגעת עם שבעה, שלושה נפגעו. היית ארבעה טנקים, הייתם בסך הכל כלום. ארבעה טנקים. אתם נסעתם לפני החטיבה של... אנחנו הובלנו את חצי פלוגה. איזה חצי פלוגה? זה מחלקה. מחלקה. האנשים שפגשתם פה, חבר'ה שהם חטופים, לא ידעו להגיד לכם איפה יש מיגוש? הם היו אמורים לדעת? שלא הספקתם בכלל לחבור. אם היו מתקיימים הייתי יודע והייתי זוכר. לא, אבל חברתם אליהם. אנחנו לא חברנו אף אחד, אנחנו בקשר עם הצנחנים, בלבד נשמולם. הבנתי. זוכר את כל חטורת הפיקוד שנעשתה שובה אחרי שאני עליתי אל מוקש. ממש היו מלאי השפיח על הפרקים. חלק מהסיפור של הגעת הטנקים לפה היה מתוך מידע מודיעיני שהגיע אז שעולים, לא צריך, שעולים שישה טנקים ירדנים באזור מעלה אדומים. זו הייתה בעצם הסיבה שעלו לכאן טנקים, כי בעצם בשביל לכבוש את האזור הזה לא צריכים פה קרב שריון. הרעיון היה שהיה מידע מודיעיני על טנקים שעולים מעלה אדומים. הם לא נמצאו מעולם. זאת אומרת, זו הייתה ידיעה שלא היה לה בסיס. הסיפור של פקודת הנסיגה, כן, זה היה ידוע. גם הסיור קודם שהיינו עם חגי מן, שהיה קצין המודיעין של החטיבה, היה את המידע הזה שהירדנים קיבלו פקודת נסיגה, ולכן רוב התנועה של הכוחות, כוחות השריון של החטיבה, גם במרחב הזה של ירושלים וגם בירידה ליריחו, הייתה ללא התקלויות מיוחדות. הירדנים כבר היו במוד של נסיגה, הרעיון היה להעביר אותם לצד שני של הירדן. היה כוח תגבור עיראקי שנערך בצד הירדני, בגלל זה בשלב הבא אחרי יריחו פוצצו את הקשרים כדי שלא יוכלו להיכנס, אבל האמת, לא הייתה פה לחימת שריון. לא היה מול מי ללחם, כי כשהגיעו הטנקים שלנו הם כבר לא היו כאן הירדנים. הם כבר היו במורדות בכיוון היציאה. ואנחנו ידענו, בידינו הייתה הידיעה הזאת שהם קיבלו פקודת נסיגה? אני אומר, מצד אחד הייתה ידיעה כללית שחטיבה 60 צריכה לסגת, מצד שני הייתה ידיעה על שישה טנקים שעולים ממעלה אדומים. אז אתה יודע, זה לא... גם הטנקים שעלו, תחשוב לרגע שזה טנקים שאולי עולים, אבל הם לא עולים בהתכווננות להתקפה, כי הם יודעים שהכוח העיקרי הולך לסגת. אז הם הזנב של הכוח, אז הם אולי סוג של הגנה על הכוח הנסוג, אבל הם לא בקטע שבאמת לכבוש מחדש. יוני, אז מי הכוח הירדני? שנתקף באזור מעלה אדומים על ידי חיל האוויר ונעצר שם. אני זוכר את הטנקים שרופים בעיניים בתור ילד. כי אתה אומר שבעצם הם לא הגיעו, לא הגיעו למקום שבו הם סיכנו את מישהו. לא הגיעו למקומות שהם סיכנו את מישהו. לא הגיעו לטווחי אש עם האזור הזה. לא, לא, בלי קשר לאזור הזה. הם תקפו ונעצרו. באמצע הדרך. בסדר, זה מישור אדומי יום קודם. אין בעיה, אבל הטנקים, הטנקים של... ביום שלישי. ביום שלישי, כן. אחיו, הטנקים שעלו לכאן בידיעה שהם עלולים להתעכל, לא נתקלו. כי מי שעלה... בסדר, אני דיברתי אסטרטגית, לא... יום שלישי הייתה פעילות לא פשוטה באזור טלפול. שם הטנקים. ולשם הם רצו לחבור. בכל אופן, שם היו טנקים. שם היו טנקים, היו ראשוני הטנקים של חטיבה 60 שהגיעו לטלפול, כי היה בעצם ביציאה למלחמה. יש מה שנקרא, מי מגיע ראשון. תל אל פול היה המקום האסטרטגי ביותר, משום שהוא שלט על הדרך שהולכת מרמאללה לירושלים, ועל הדרך שעולה מיריחו גם כן לכיוון רמאללה וירושלים. והמשימה הייתה להגיע לתל אל פול לפני שהירדנים מגיעים. זו הייתה המשימה, זה לוח הזמנים. ובגלל זה גם מי שמכיר את סיפור הקרבות, למעשה הקרבות על הרדאר והקרבות על שייח' עבדול עזיז, איפה שהיום מבשרת ציון, היו פחות רלוונטיים. כי בעצם מה שהיה הדבר החשוב זה גדוד 95 שהוא היה בכלל גדוד עתודה, ובגלל שזיהו שיש מעבר אפשרי לשריון שלא מוקש ולא מוגן באזור בית קיקה מתחת לשכונת רמות של היום, אז גדוד 95 היה בשטחי כינוס באזור הקסטל כגדוד עתודה, קיבל אורי בן ארי החלטה מאוד מאוד שמן. אחר כך הוא עלה לקסטל, קיבל החלטה מאוד משמעותית להשתמש בגדוד העתודה, שזה אירוע לא פשוט ליחידה צבאית להשתמש בעתודה. שלחו את הפלסר ואת היחידות של הגדוד הזה, שהצטרפה עליו גם פלוגה של צנטוריונים שלא הצליחה לעלות ונתקעה בעלייה, אבל הטנקים של הגדוד הזה
הגיעו בסופו של דבר לאזור תל אל פול, וחברו שם לכוחות של גדוד 106 שהגיע מכיוון שייח' עבדול עזיז, נבי סמואל, וכבשו את תל אל פול, כולל בקרבות עם טנקים ירדנים. היו קרבות שם באזור הזה. היו קרבות. כמו שהוא תיאר שלא היה קרבות. שם היו קרבות באזור הזה. תל אל פול נהרגו, נהרגו לדוכיפת ארבעה אנשים. תל אל פול היו קרבות. תל אל פול ההיגיון שבזה היה לכם שריוניות עם תותח. אבל הם היו עשיות מלחמת דרך אגב. אני אשלים לכם עוד משהו. בהמשך למה שיוני אמר כרגע, הפלוגה שלי, פלוגה ו', הייתה הפלוגה הראשונה שהובילה את הכוח מנתיב הלמדי דרך הרדאר. הטנק שלי היה הטנק הראשון שעבר את תעלת הנוטט ועלה, ואחריו גדוד 106, ואחר כך היה... גדוד הגל היה זה שפרץ את השדה מוקשים? 104, נכון, בן דוד. ואחר כך היה לנו התקלות בכפר בידו, ובעצם הלילה של יום שני היה עם קרבות, אבל גם ברדאר, כשאני הגעתי עם הטנקים ופתחנו באש על הרדאר עצמו, כבר לא הייתה אש נגד. הם ברחו מהרדאר. ככה שבסופו של דבר, הירדנים היו באיזושהי מנוסה, הכוחות שהיו ביעדים מסוימים, והם נלחמו, אז נלחמו. שייח' עבדול עזיז הייתה לחימה. כן, שייח' עבדול עזיז הייתה לחימה ממשית. באופן מעשי אפשר להגיד שהירדנים לא נלחמו ממש כמו שצריך להילחם. וזה למזלם. בגזרה הזאת, צריך לציין בגזרה הזאת. תראו, יום שני בלילה זה יום של הבקעה. גם חטיבת ירושלים, גם חטיבת הצנחנים במילואים וגם מראל, כולם נלחמים על כל הקו הירדני ממעלה החמישה ועד רמת רחל. כל הקו הזה נמצא תחת ההתקפה הישראלית. חטיבת ירושלים מתחילה על הבוקר ביום שני, היום הראשון של המלחמה, והיא נלחמת בעיקר בדרום. בלילה הצנחנים נכנסים מאזור, נגיד מעבר מנדלבאום, מי שמכיר, שייח' ג'ראח, כל שכונת שייח' ג'ראח בעצם, הם מבקיעים דרכה לרוקפלר, וחטיבה 10 נלחמת בגזרה הצפונית, כשהמטרה שלה היא, כמו שאמרתי, ב-4 בבוקר להיות בתל אל פול, לחסום כל תגבורת שריון שתגיע, או שתגיע מצפון או שתגיע ממזרח, לא משנה בכלל. ואז יום שלישי, שזה יום שני של המלחמה, זה היה ניצול הצלחה נגיד. והכל נגמר ביום רביעי. ממשיכים להילחם ביום שלישי, ויום רביעי מכריעים את הקרב וזהו. אז אני אומר את זה נורא פשוט, אבל הרבה אנשים לא ישנו בלילה. גם במבטר היו קרבות. כן, גבעת המבטר היו שתי התקפות של הראל, הראשונה נשברה והשנייה הצליחה. איזה יום זה היה קרב על המבטר? ביום שלישי. ביום שלישי. יום שלישי על הבוקר. ממש על הבוקר. קצת אחרי שנגמר הקרב בגבעת התחמושת, חטיבה 10 תוקפת את גבעת המבטר. התקפה ראשונה לא הצליחה, חזרו אחורה, התארגנו מחדש, התקפה השנייה הצליחה מהר מאוד. טוב, זהו, חבר'ה, אנחנו נמשיך בדרך להר ציון. הר ציון הפסקה לאורך לשירותים לכיוון האוניברסיטה המורמונית ולכיוון בית אורות, ישיבת בית אורות. זה רחוב הדסה למפל. אני מאוד אוהב לעמוד כאן למעלה, יש מכאן תצפית לא רעה, ולהסתכל למטה מעל הרחוב. אוגוסטה ויקטוריה, ההקמה של בית החולים הזה, הודות לתרומה של מלכת גרמניה, רעייתו של הקייזר וילהלם השני, ששמה אוגוסטה ויקטוריה. היום זה בית חולים שמתמקד בסרטן. אם אתם זוכרים את הסיפור הגדול של רופאי הדסה שרצו להעביר את המחלקה של אונקולוגית ילדים, אז אחד המקומות שהם רצו להעביר אותם זה לפה. מי שמפעיל את בית החולים הזה זה הצלב האדום והאום דרך אונרה בחסות ממשלת גרמניה. סיפר לי, יש לי יחידת אירוח בבית, ואחד המתארחים אצלי היה גרמני שבא לסימפוזיון במכון ויצמן,
אני מרחובות. אז הוא אמר לי שיש בגרמניה ביקוש גדול לעבוד באוגוסטה ויקטוריה. בגלל שיש אוכלוסייה גדולה שלא נחשפת לטיפולים רפואיים מוקדמים, אז הם מגיעים לפה עם סיבוכים. הוא אומר לי, מה שלומדים פה בחצי שנה, לא רואים בגרמניה בארבע שנים. כמות הסיבוכים שיש פה, מבחינה רפואית, היא הרבה יותר גדולה. עכשיו, זה הכביש שבו הייתה צריכה הסיירת לעלות. היא הייתה צריכה לעלות מכאן, מהצד הזה. וכאן ימינה זה בית אורות, זה ישיבת בית אורות. את המכללה הגדולה של צה"ל, בהתחלה רצו להקים כאן. יש כאן שטח גדול של המדינה, רצו להקים את זה כאן, בסוף החליטו להעביר את זה לשכונת עין כרם. בצד ימין זאת האוניברסיטה המורמונית, מה שנקרא ברינגהם יאנג. זה המקום היחידי בעולם שבו המורמונים לא אומרים שום דבר על הדת שלהם. הרי המורמונים זה דת מיסיונרית, לאללה. וכדי שהם יוכלו לבנות את האוניברסיטה, את הקמפוס הזה כאן, הם חתמו על הסכם שלא יציאו מילה על, על, על הדת המורמונית, ואם הם יעשו את זה, אז מותר לממשלה לסגור להם את הקמפוס. זה הקמפוס היחידי בעולם, כן, יש שם לימודים. זה הקמפוס היחידי בעולם שיש בו חמישה סמסטרים בשנה. חמישה סמסטרים בשנה, איך עושים את זה? הרי שנה זה 52 שבועות וסמסטר זה 13 שבועות. איך מכניסים את זה? השלושה שבועות האחרונים של כל סמסטר הם יוצאים החוצה. חפירות ארכיאולוגיות וטיולים. לומדים כאן לימודי מזרח תיכון. שפות, דתות, פוליטיקה, היסטוריה, מה שאתם רוצים. זה לימודי מזרח תיכון. חצי מהעובדים ישראלים, חצי מהעובדים ערבים. חצי חצי. כל אחד יכול להצטרף ללימודים בקמפוס הזה ובתנאי שהוא מתחיל ללמוד בארצות הברית. אתה צריך שנה ראשונה לעשות בארצות הברית ואז אתה יכול לבחור. יש להם קמפוס בהוואי, בפריז, בטוקיו, יש להם איזה שבעה קמפוסים בעולם. אבל שנה ראשונה צריך לעשות בארצות הברית. מאוד יפה להר הזיתים, למורדות שלו, בית הקברות. בחלק התחתון של הר הזיתים רואים את קבר, את יד אבשלום. יש שם עוד שני קברים מעניינים. הצריח שאתם רואים למעלה זה כנסיית העלייה, זה כנסייה רוסית. הכנסייה עם הבצלים שאתם רואים, זאת מריה מגדלנה, כנסייה רוסית. קבורה שמה הנסיכה אליס, בת לבית המלוכה הבריטי, שהייתה נשואה למלך יוון והחביאה יהודים אצלה בבית. היא נחשבת לחסידת אומות עולם.